ערב טוב. אנחנו בפרשת לך לך. זו הפרשה. אני שומע עוד מדברים פה. יש מישהו שדורש כאן. בוא תעלה למעלה, תדרוש מפה. האור החיים הקדוש אומר, כתוב, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך וכולו. שואל האור החיים הקדוש, ויאמר השם אל אברהם, טעם שדיבר אליו השם קודם הראות לו, מה שלא עשה כן בכל הנבראים. קודם הוא נראה להם, אחר כך הוא דיבר אליהם. אבל אצלו, ויאמר השם אל אברהם, הוא עוד לא נראה אליו אף פעם. אז הוא אומר שהטעם הוא שני טעמים. או להיות שהוא עליו השלום נשתדל בהכרת בוראו, מה שלא עשה אדם זולתו, ובין 5 שנים הכיר את בוראו מעצמו בהתחכמותו, לזה לא הוא צריך להיגלות אליו. הוא ידע שיש בורא עולם. הוא הכיר אותו לבד. עצם הדבר שהוא הכיר את בוראו, אני חושב שסיפרתי לכם פעם את הסיפור עם הילד בן 15 שנהרג בתאונה בליל שבת. זוכרים את הסיפור? קראו לי לשבעה של ילד בן 15 שנסע בליל שבת לראות משהו וזהו, ונהרג בתאונה. היו באלפה ובלוויה אולי 3,000 איש. הוא היה מאוד מאוד חשוב בשכונה, אהבו אותו מאוד. היה לו הרבה חברים, הרבה חברות. אבא שלו היה הולך ללב לאחים לשמוע שיעורים. אני לא יודע אם הוא שמר שבת, אבל משם היו לו חברים ועשו אצלהם בבית, היה 2 מפלסים, כמו בית מדרש, 7 ימים. ביום השביעי קראו לי, והלכתי לשם ב-8:30 הגעתי, הרחובות דניה, זה שוויצריה קטנה, לא מצאתי את הכתובת, הגעתי 8:30. הייתי בטוח שבטח כולם כבר אכלו והלכו, אבל ראיתי ש-200 ילדים מחכים לי. איך שהם ראו אותי עם הזקן ועם הפאות, 3/4 ברחו למפלס העליון. התחלתי, רציתי לדבר על אהבת השם, אבל קודם התחלתי לדבר על ואהבת לרעך כמוך, מה זו אהבה. פתאום כולם יורדים, מצטופפים, אתה לא ראית מי בן, מי בת, כולם מגודלים ומקשיבים 30 דקות והם עדיין צמאים, עוד 30 דקות עדיין צמאים, עוד 30 דקות שעתיים והם עדיין רוצים לשמוע כל מילה. אמרתי זה מספיק, 2 שעות מספיק, עוד 10-20 דקות וזהו. פתאום מביאים לי מחברת שירים שהילד הזה כתב לפני 2 חודשים. הוא לא חלם על התאונה ועל שום דבר. אני לא זוכר את כל השירים, אבל אני זוכר שירדו לי הרבה דמעות. את השיר הראשון אני זוכר את התוכן. השיר הראשון הוא כתב כך: כשהיינו ילדים היינו חושבים, כשגדלנו הביאו לנו הרבה צעצועים בכדי שנפסיק לחשוב. שמעתם הגדרה של ילד? הביאו לנו הרבה צעצועים בכדי שנפסיק לחשוב. אני לא התפתיתי ואני המשכתי לחשוב. והוא כותב 3 שורות של 3 פעמים חשבתי, וחשבתי, וחשבתי, וחשבתי,
וחשבתי וחשבתי וחשבתי. איי, וחשבתי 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 עד שהגעתי למסקנה שהיה כדאי לי לבוא לעולם לגלות מי בריי. ילד חילוני, סביבה חילונית, לא מתפתה לכל הצעצועים ומחרים ממשיך לחשוב והוא מוצא מי ברא את העולם. זה לא משהו מדהים? פלא שבכיתי כל כך. ואז נתתי להם עוד רבע שעה לאהבת השם, שהעיקר זה התבוננות, להגיע לדעת, בורא עולם. וזהו. אחרי 20 שנה העברתי שיעור בחזוני שמונה וביטחון ברכסים, שזה קרוב לחיפה. ואחרי השיעור, מעיקר המוטו של החזוניש, שבשביל להגיע לאמונה צריך להיות עדין נפש, זאת אומרת אינטליגנציה, לא לקבל ולא לחשוב ממי ולמה ומו. מי שלא אינטליגנט אוכל ושותה וזה, וככה כל היום שמחר תמות. אבל מי שיש לו אינטליגנציה, אז אם נותנים לו, הוא חושב מי נותן לו ולמה נותן לו. אומר החזוני שהוא צריך להיות עדין נפש, ושעתו, שעת השקט, וחופשי מרעבון תאבנים. הוא כל הזמן רוצה לרכוש, ולרכוש הוא לא יכול לחשוב. הראש שלו רק ברכישות. אבל אם הוא חופשי מהדברים האלה, כאשר הוא יתבונן, הוא חייב להגיע למסקנה של אמונה לדעת מי ברא את העולם. אז אמרתי להם, סיפרתי את הסיפור הזה. אחרי השיעור אומר לי הרב אמסלם, זה התאים למה שהחזוני שומר. אומר לי הרב אמסלם, אתה לא זוכר? אני וניסים הבאנו אותך לג'ימי. אתה לא זוכר? אתה יודע מה קרה שם? כל ה-200 ילדים אמרו שהם רוצים להמשיך לשמוע שיעורים. כולם חזרו בתשובה. כולם כבר הקימו ב-20 שנה אילו בתים שהם ממש בתים חרדיים. תראו מה ילד אחד שלא מתפתה לכל המכשירים וכל השטויות וכל ההבלים, ילד חילוני בסביבה חילונית, בין כל אלה שהם אין להם שום דבר, הוא ממשיך לחשוב ומגיע למסקנה שהיה כדאי לו לבוא לעולם לגלות מי ברא אלה. איזה נשמות גבוהות מסתובבות אצל החילונים האלה. אבל עצם הדבר שהוא רצה לדעת מי ברא את העולם וזה עניין אותו, הוא זכה להביא 200 משפחות להחזיר בתשובה. רק תחשבו איזה עולם הבא יש לילד הזה. לפני כמה חודשים, מפעם לפעם, אני בא לבית וגן לשבת להיות עם חיילים. הרבה חיילים מהשבת הזו, אחרי הצבא וגם בצבא הם מתחילים ללמוד תורה, ואחרי הצבא הם באים לישיבה, ויש שם ישיבה שלמה מכאלה שעשו צבא. יש התלמוד בבית וגן. אני פוגש שם יהודי, ככה עם זקן, ואני מספר את הסיפור. הוא שואל אותי, מתי זה היה? נכון? לפני 20 שנה. אני אומר לו, כן. אומר, אני אחד מהמאתיים. יהודי לגמרי, אתה רואה אותו חרדי, אז יש לי הוכחה, הנה, מעיד בן אדם, אני אחד מהמאתיים. אברהם אבינו היה בסביבה של כופרים, יודע את קונו, מתכוון למרוד בו. והוא לא שם לב לכל השטויות, והוא חשב וחשב וחשב עד שהוא גילה מי ברא את העולם. לכן הקדוש ברוך הוא דיבר איתו לפני שהוא התגלה אליו. הקדוש ברוך הוא לא היה צריך להתגלות אליו, הוא גילה את בורא עולם, זה מה שהאור החיים אומר. אלא אמר אליו דיברותיו, וכבר הוא קר אצלו המדבר, הוא כבר ידע מי ברא את העולם. ועכשיו אומר אותם, כי להיותו אדם ראשון בקדושה, מה זה בקדושה? קין לא היה בקדושה, הנחש לא היה בקדושה, אדם וחווה חטאו. אבל האדם הראשון בקדושה,
אשר בעשרה דורות שקדמו לא היה אדם שהכיר אלוהותו ודיבר איתו אלוקים. לזה נהג השם עמו בסדר זה, שלא הראה שכינתו אליו עד שבחן אותו אם מקיים גזרותיו. אדם הראשון שכולנו היינו כלולים בו, השם גזר גזירה לא לאכול מעץ הדעת. למה? כובע. אמרתי, לא לאכול, מצווה אחת ויחידה, לא לאכול מעץ הדעת, והוא מסכן, לא עמד בגזרותיו. אבל אדם הראשון בקדושה, שהשם אומר פה, אשר בעשרה דורות שקדמו לא היה אדם שהכיר אלוהותו ודיבר איתו אלוקים, לזה נהג השם עמו בסדר זה, שלא הראה שכינתו אליו עד שבחן אותו אם מקיים גזרותיו. בלי לשאול למה, לך לך מארצך, לאן, למה? משום שאני אמרתי, לך לך מארצך וממולדתך אל הארץ השני הרקע, אני כבר אראה לך איזו, זה קל לקיים? יש פה גג על גג ניסיונות. ובכוונה הוא אמר לו את זה בצורה הזו, כמו קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת את יצחק, אז קח נא את בנך, יש לי שני בנים, את יחידך, שניהם יחידים לאמא שלהם. לא את יצחק. למה הוא עשה את זה? בשביל להרבות את השכר שלו. לכן הוא עשה את זה בצורה כזו, לך לך מארצך, לאיפה? לא אומר לו. ממולדתך, מהמקום שאתה שמה, שתול חזק. ולא רק ממולדתך, מבית אביך, לכן הוא עשה לו את זה בשלבים, בכדי להרבות את שכרו. ולאחר שקיים דבריו והלך לו מארצו, אז נגלה אליו, דכסיב הירא השם אל אברהם, מה שאין כן, קודם היומר השם אל אברהם, אבל וירא השם אל אברהם, מה שאין כן שאר הנבראים שכר קדמה ונשתקעה אמונה בליבם מאברהם והושרשו בקדושה. לכן הוא היה נגלה להם תחילה, הם כבר ידעו, הם כבר היו בעניינים. הוא היה הראשון. וצא ולמד מאבות ומשה בסנה, שהוא בא אליהם, הקדוש ברוך הוא התגלה אליהם. ודרך זה מסכים לדברי חז"ל שהעמידו פסוק שמעי בת וראי באברהם אבינו. בתחילה שמעי ואחר כך הוא ראי. קודם הוא שמע בקול השם ואחר כך הוא ראה. יש פה הרבה מה להעריך, אבל בעיקר רציתי לדבר, אנשים הם מקבלים איסורים. הם שואלים למה, למה, למה? השם אלוקיך מייסריך לנסותך אם תשמור מצוותיו ימלאו. האיסורים בשביל להגדיל שכר. אני אומר לבנות, את מבקשת חתן כזה וכזה, מציירת לקדוש ברוך הוא בדיוק איזה חתן שאת רוצה. אבל לא מגיע לך. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן לך להיפגש עם כמה בחורים, וכולם אומרים לך לא. איך את מקבלת את זה? נעלבת או לא נעלבת? סבתא של אשתי הייתה אומרת, אם זה לא הזיווג שלך, עדיף שהוא יגיד את הלא ואתה אל תביישי בחור. הוא אומר לה לא, והיא לא נעלבת. אמר, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, סימן שזה לא הזיווג שלי, והיא ממשיכה בשמחה. היא פתחה חשבון חיסכון אצל בורא עולם, כן או לא? כמה פעמים שהיא צריכה לקבל באהבה ובאמונה את זה שכולם אומרים לה לא, כמה פעמים שהיא צריכה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לה את הניסיונות, כשהיא גמרה את הניסיונות, אז הוא נותן לה את מה שהיא ביקשה, מה שהיא רצתה. אז ישיר, זה כקריאת ים סוף, ואז ישיר. היה אצלנו כזה דבר, הייתה בחורה תימניה,
קצת רחבה, היה לה קול גברי כזה, בת 25, ודיברו לה הרבה שידוכים, ואף אחד לא רצה אותה. כולם אמרו לה לא. אבל היה לה נפש, היא הייתה מורה, והיא הלכה לעבוד אצלנו כמשרתת, כמשק בית, בשביל להיות ליד אשתי, בשביל לקבל ממנה רוחניות, במסירות נפש. על כל הלואים שאמרו לה, היא קיבלה באהבה. אחר כך הגיע בחור, שבגיל חצי שנה ההורים שלו הגרו לאנגליה, ושם הוא היה 25 שנים. אחרי 25 שנה הוא בא לארץ ללמוד בישיבה, ודיברו לו את השידוך הזה, והוא חטף בשתי ידיים. הוא היה יפי תואר, תלמיד חכם, היה לו את כל המעלות, על אף המראה החיצוני שלה, הוא חטף אותה בשתי ידיים. נו, אז זה צודק מה שאמרתי, הוא לא צודק. הקדוש ברוך הוא נתן לי משהו מעניין. יום אחד אני נוסע לזיכרון יעקב, באוטובוס, ולפני יושבים זוג, וראיתי שזה עם אצילות מיוחדת, הוא עם אצילות מיוחדת, אשתו גם נראית משהו אצילי מאוד. וטוב, שמחתי לראות זוג צעיר שנראים כאלה ממש בני מלאכים. לפני סוף הנסיעה הוא מסתובב אליי ואומר, אתה הרב שכטר? לא כן, הוא אומר, אני הבן של צמרת. אתם מבינים איזה דור היא הקימה? הכל בגלל האמונה. כשיש אמונה, וזה הקדוש ברוך הוא עושה ניסיונות. נותן לאברהם אבינו 10 ניסיונות עד שהוא יכול להגיד אברהם אוהבי. ולכן הוא נתן לו את הניסיונות הכי גדולים בעולם. משום שהוא לא רצה שיהיה לו מתחרים. הוא ידע שלאברהם אבינו יהיה צאצאים, שלא כולם ילכו בדרך השם. ויש סיבה שהקדוש ברוך הוא ייפרד מהם. וזוהי הטענה של הגויים, שמרחם, שהקדוש ברוך הוא עזב אותנו, והוא עשה ברית איתם, לכן הם קוראים לזה ברית חדשה. אוח ואיך שהם נראים עם הפרצוף שלהם. אבל ככה הם אומרים. אבל קרה כזה דבר, בימי איוב, היה המסירות של איוב לקדוש ברוך הוא היה משהו מיוחד. מה חשב השטן? גם השטן הוא מלאך. מה חשב השטן? אוי ואבוי, יש לאברהם אבינו מתחרה, עוד מעט הקדוש ברוך הוא יעביר את האהבה שלו מזרעו של אברהם לזרעו של איוב. לכן הוא התנדב להיות מי שינשא את איוב. ואיוב לא עמד בניסיון. דרש רב אחא בר ינקא ופפוניא, שטן ופנינו לשם שמיים נסחבנו. השטן, שהוא ביקש את השם לנסות את איוב, הוא התכוון לשם שמיים, בכדי שהקדוש ברוך הוא לא יסיר את אהבתו מזרעו של אברהם. הגמרא אומרת שבא השטן, נשק לו על הרגליים שהוא לימד עליו זכות. לכן אברהם אבינו היה צריך לקבל את הניסיון, מכורה הוא אבו של מקום, איך להעמיד אותו בניסיון העקדה, ריבונו של עולם, איזה ניסיון, אז בנך את יחידך שרעבת את יצחק, איזה ניסיון, שלא יהיה לו אף מתחרה. הניסיון הכי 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 גדול בעולם, ושלא יהיה לו אף מתחרה. אין עכשיו לי את הזמן, שדווקא מהניסיון, כל הניסיון הזה, אתה אמרת לי ביצחק יקרא לך זרע, ואתה אומר לי עם הידיים לחסל את זה, הוא לא שואל שום שאלות. הוא סומך על בורא עולם במיליון אחוז. הבטחת לי, אני סומך עליך, אולי אני אז אבין מה רצית, לא רצית, אבל אתה אמרת וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו ורץ מהר, הוא לא היה צריך, יכל לתת את זה לילדים שיעשו את זה, לישמעאל ולאליעזר. לא, הוא רץ, גדולה אהבה שהוא אהב את השם שמקלקלת את השורה, הוא נשיא, הוא מלך, הוא הולך לחבוש חמור, אבל הקדוש ברוך הוא אמר, תשחוט את הבן שלך, הוא לא מפספס רגע, הוא רץ בכל המהירות, וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמור. כזו עמידה בניסיון, גם לנו זה נתן.
מזה קיבלנו את השופר של ראש השנה, ומזה קיבלנו את הזכות של אברהם ויצחק והלכו שניהם יחדיו, ואת הזכות הזו לזרוע היום ברחמים תזכור. בלי הניסיונות לא היו מגיעים לזה, לכן כל אדם שעובר ניסיונות שיגיד, ברוך השם, אסור להזמין ניסיונות. מי שמזמין ניסיונות הוא טיפש. אבל כשבאים ניסיונות ולא לקבל אותם באהבה, הוא טיפש מטופש. בין כל כך היסורים נמצאים. אם אתה לא מקבל באהבה, אתה מפסיד את מה שהשם רוצה לתת לך. לכן שמעתי מישהו מפרש את הגמרא, שהוא שאל אותו, רבי יוחנן שאל את רבי אליעזר, חביבים עליך היסורים? הוא אמר לו, אין ולא שכרן. אבל זה לא מנוקד. אז מישהו אמר שצריכים לעשות את הפסיק אחרי הלא. חביבים עליך היסורים? לא? יישאר הן ולא שכרן. מי אומר שהפסיק הוא במקום אחר? סוף הפשט הפשוט, לא הן ולא שכרן. אבל הרעיון של לא, אם לא יהיו חביבים, יישאר הן ולא שכרן. כשסומכים על הקדוש ברוך הוא, בעיניים סגורות, לפעמים רואים אחר כך למה הוא עשה את זה, וראית את אחוריי, ולפעמים לא רואים. אבל כל מה שעשה משמעיה, הכל לטב. כך אומר הרמב״ם, שצריך להגיד דיין האמת בשמחה, גם אם זה לא היה הלכה, אז השכל מחייב שאתה צריך לסמוך שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הוא עושה לטובה. פעם תבין, פעם לא תבין. אמרתי לכם כאן שמישהו הלשין על ההורים שלי שהם זייפו מסמכים שנולדו בהונגריה, בזכות זה ניצלנו מהשואה. הם עברו הרבה, אבל ניצלנו מהשואה והם הקימו דור. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הוא עושה רק לטובה. עכשיו אני רוצה לדבר על נושא אחר. שזה צריך להיות מוסר השכל, וזה גם ההספד מסוים. אנחנו איבדנו בזמן האחרון הרבה אנשים גדולים. על רב ניסים קרליט זה צהל, בטח שמעו כולם. רב שלמה זלמן אולמן, אני חושב שאני סיפרת לכם בשבוע שעבר, שבגיל שנתיים הוא קיבל שיתוק ילדים, והוא היה בבית חולים, והחזון איש, אמר לאבא שלו, יחסלו אותו שם, אני רוצה שתשלח אותו מיד לאמריקה, יש לו עוד 70 שנה לחיות. ב-70 שנה האלה הוא הביא 15 ילדים. הוא היה אב בית דין, הוא היה ראש כולל, הוא היה ככה כפוף ומסכן כזה, ואיך הוא תפקד בצורה, הוא לא נשבר מכל המצב, הלך חזק. איזה ניסיון זה, וכמה מסר את נפשו על הקדוש ברוך הוא. במשך כל השנים. אבל איבדנו עוד אדם גדול השבוע, ביום חמישי שעבר, שהוא בכלל לא מפורסם. אף אחד לא יודע כמה גדול הוא היה. הוא שייך לבית הכנסת הזה, אבא שלו היה נכד של רב שלמה מוסיוף, ממש נכד. הוא קראו לו דרור בן דוד. אז אני אספר לכם את הסיפור לעילוי נשמת הסבא, ולעילוי נשמתו, שאנחנו צריכים לדעת מה אנחנו איבדנו. למה אנחנו צריכים לדעת? כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני, וחנינה בני די לו בקו חרובין מערב שבת לערב שבת. אנחנו ערבים זה בזה. כל החילונים שעושים הרבה עבירות, חיים בזכות אלה שעושים מצוות, רק הם לא יודעים. אם הם היו יודעים, היו נפלים להם לרגליים. משום שהעבירות מביאות מחלות, העבירות מביאות השם ירחם, ואם לא עושים קונטרה של מצוות מולם, השם ירחם מה שיכול לקרוא. ההחזקה של העולם, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אז כשנפטר כזה עשיר גדול שמכניס הרבה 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 לקופה, זה צריך לעורר אותנו לעשות הרבה מצוות ומעשים טובים למלות את החסר. הצדיק עבד ואין איש שם הלב. אנשי חסד החבר'ה קדישא נאספים. ואין מבין כי מפני הרעה נאסף הצדיק.
מה זה מפני הרע? מסביר האור החיים הקדוש שלוש מהלכים. מפני הרע, משום שהצדיקים הם טריס, הם לא נותנים לרע להיכנס. אם הקדוש ברוך הוא רוצה להביא רעה, צריך לסלק את הצדיקים שיוכל להביא את הרעה. הפירוש השני, ברדי שמפני הרע, לפני הרע, שהצדיק לא יהיה ברע. הפירוש השלישי, שהקדוש ברוך הוא רוצה שנתעורר בתשובה, לכן הוא מסלק את הצדיק, ברדי שנתעורר, שהרעה לא תבוא. אני היום אין מקרים בעולם, שתי מקרים מעניינים. הלכתי לנחם אצל משפחה, שילד בן 18 רחמנא ליצלן התאבד. הילד הזה בא בלילה בחלום לאמא שלו, והוא אמר לה מילה אחת, תשובה! זה הכל. הייתה שם התעוררות עצומה במשפחה. ובאתי ועוררתי אותם, אז ההורים שאלו אותי, תגיד, אבל אנחנו, יש לנו ייסורי מצפון, אולי אנחנו אשמים? אמרתי להם, אם הילד הזה היה יכול להחזיר את כל המשפחה שלו בתשובה, הוא לא היה מוכן למות בשביל זה? אז אם הפטירה שלו עשתה את ההתעוררות, ועל זה מה שהוא בא בחלום, היה שווה לו למות שכולכם תחזרו בתשובה. הם נרגעו. היה לי מקרה אחר נורא, באשדוד יש המון המון נפטרים צעירים. קראו לי היום לעצרת התעוררות של אישה חולה, 12 ילדים יש לה. וזה אחד מהרבה הרבה אסונות שקורים שם. ביקשו אותי לבוא לעצרת התעוררות בשעה 5. בשעה 2 מצלצלים לי, אין לך מה לבוא, היא כבר נפטרה. 12 ילדים, יש לה ילדים, תלמידי חכמים, מה קורה כאן? זה הבנות שלנו. אנחנו ישנים, אנחנו צריכים להתעורר. כל אחד יש לו לתקן, לקבל על עצמו קבלות. מי שחושב שאין לו מה לתקן, רחמנות עליו. צריך ללמוד תורה ולהבין שיש על מה לתקן. כך אומר הגאון מבילנה, פשפש ולא מצא, יתלה בעוון ביטול תורה. אם יש לו עוון ביטול תורה, איך הוא לא מצא? הוא אמר, זה שהוא לא מוצא, יתלה בעוון ביטול תורה. אם היה לומד תורה, הוא היה מוצא מה לתקן. אותו דרור בן דוד, כשהוא היה ילד, שמעתי את זה ממנו. כשהוא היה ילד, אז הוא שאל הרבה שאלות בחיידר, זכרו, הוא נין של שלמה מוסיוב שבנה את הבית הכנסת ואת כל מה שיש פה מסביב. אז המורה, הוא שאל כל מיני שאלות, כנראה שהיה לו ראש מאוד טוב, והמורה לא ענה לו על השאלות. הוא התייאש. בגיל 14 הוא נסע לאמריקה עם ההורים, בגיל 19 הוא התחתן שם עם בחורה בערך שהייתה במצב שלו. המשפחה הזאת חלק הלכו לכסף וחלק למדע. הוא הלך למדע והוא נכנס לקף קנדי. הוא היה מהמדענים הגדולים. הוא היה מאלה ששלחו את הספוטניק הראשון לירח. הוא גם היה שותף בהמצאה של המרכבה. הוא היה מאוד גדול בתעשייה האווירית. יום אחד הבן שלו אומר לו, תשמע, יש פה שיעור שראיתי שהרב עונה, הוא לא מתעצבן על כל השאלות ששואלים אותו, הוא עונה. הוא לא מתעצבן משאלות. אז אני מייעץ לך לבוא לשיעור הזה. הוא בא לשיעור הזה, הוא ישב שם 3 שנים בשיעור הזה. אחרי 3 שנים הוא בא לרב, הוא אומר לו, תשמע, אני עכשיו נמצא, סליחה, שכחתי חלק. משה ארנס היה שר הביטחון, הוא בא אליו לאמריקה והוא אמר לו, אתה כזה כישרוני, למה אתה נותן את הכוחות שלך
לגויים, בוא תיתן אותם בארץ. הוא הסכים, הוא בא לארץ ונכנס לתעשייה האווירית, הוא היה שם מאוד גדול. בשביל להגיע אליו היו צריכים לעבור 6 מזכירות. ובשיעור הוא ישב כאילו שהוא אדם פשוט וזה, והיה מנדנד עם שאלות, והמגיד שיעור ענה לו על כל שאלה שלו בסבלנות. אחרי 3 שנים הוא בא למגיד שיעור, אמר לו, תראה, אני עכשיו נמצא בדילמה. אני יכול עכשיו להיות הסמנכ"ל של כל התעשייה האווירית, שזה 3,000 עובדים, או ללכת ללמוד תורה. כסף יש לי מספיק, אפילו אם לא ייתנו לי משכורת, יש לי בשביל סוף החיים ביותר לשבת וללמוד, אני לא צריך כסף. אבל חשבתי שאני בין כה וכה לא ידע ללמוד. היום אני רואה שיש מצב שאולי אני ידע ללמוד. ומצד שני רוצים שאני אהיה הסמנכ"ל של התעשייה האווירית. אבל יש לי בעיה עם כיבודיו. אם אני אתיישב ללמוד, אבא שלי יכעס. וזה כיבודיו. אז הרב שאל אותו, מתי יש לך חופש? הוא אומר, שבועיים, 3. מה אתה עושה בחופש? הוא היה גר בבני ברק. מה אתה עושה בחופש? בחופש אני עובד 5 שעות. כל המשפחה בירושלים, אני עובד 5 שעות במקום 9. אז הוא אמר, אני אדבר עם מישהו בירושלים, שייתן לך חברותה, שילמד איתך 2 בבוקר. ושעתיים בערב, אחרי 2 חודשים תדע אם אתה מסוגל לדעת ללמוד או לא. ואז נפתור את הבעיה של הכיבודה. אחרי 2 חודשים הוא חוזר לבני ברק, אומר למגיד שיעור, אין לי כבר שאלות. תן לי מהר חברותה, אני רוצה ללמוד, אין לי שאלות. שאלתי אותו, מה קרה? שאל אותו המגיד שיעור, מה קרה? אז הוא אמר לו, בתעשייה האווירית לא רצו לתת להיות סמנכ"ל לאחד עם כיפה שחורה. לכן נתנו את זה למישהו שהוא לא שווה את הקרסוליים שלו, ואותו לא בחרו. על סמך זה הוא ביקש התפטרות וביקש פיצויים. זה הרעת תנאי עבודה. הם הסכימו לשלם לו 300% פיצויים, העיקר ולקחת בן אדם שפחות מוכשר ממנו, העיקר שלא יהיה סמנכ"ל של התעשייה האווירית עם כיפה שחורה. כלל פנו אליו, ידעו איזה כישרוני שהוא, כלל פנו אליו ואמרו לו, אנחנו רוצים אותך ל8 שעות בשבוע ולתת לך את אותה המשכורת. אמר להם, 8 שעות מדי הרבה, אני רוצה ללמוד תורה. 4 אני מוכן לתת לכם. בסוף הם התפשרו על 6. אז כך היה לו ב6 שעות בשבוע את אותה משכורת מה שהיה לו ב9 שעות ביום. ועוד 300% פיצויים על כל השנים שהוא היה שם. אתה רואה איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם? אז כבר לא היה לו בעיה עם כיבודיו. אז הוא בא ומבקש את המגיד שיעור, אני רוצה חברותה, אני רוצה מיד שתיתן לי חברותה. הוא נתן לו מישהו, ב7:45 היה בא אליו, לוקח אותו לפזר את הילדים של החברותה במכונות של הלימוד, והלך ללמוד בכולל חזון איש, וישב ללמד מ8 עד 8. במשך כמה שנים. אחר כך הוא עבר לגור בירושלים. הוא עלה ונתעלה בתורה בצורה אדירה. 12 שנה אחרי שהוא בא לירושלים, הוא עשה סיום על כל הש"ס בעיון. והיה לו עוד מצב שהוא היה מאוד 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 צנוע. עם כל כך הרבה כסף הוא יכל לחיות בדירת פאר, בווילה. לאבא שלו הייתה וילה מאוד יפה בבני ברק, שהוא הזכיר אותה לקונסוליה הצ'כית, הוא יכל לחיות בווילה. הוא חי כמו בן תורה בבית מאוד מאוד צנוע. מאוד צנוע. אני הייתי היום לנחם בארנוף איפה שהם גרים, ראש הרעיתים, הכיסאות הם מלפני 40-50 שנה, והכל בפשטס, הם חיו, לא החליפו שום דבר. בצניעות הכי גדולה עליו שהיה לו הון כסף.
הוא ירש את אבא שלו, הוא בנה עם זה ברחוב, שם לרחוב שעל יד שהולכים שם, על יד הכי כדאי, סורוצקין. סורוצקין 24, עם הכסף של אבא שלו, הוא בנה שם ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, הוא גם נכנס מאוד לעניינים של הנץ. הוא עשה על זה ספרים, והוא מחשב את הנץ על עשירית הדקה. והוא הוציא על זה, את כל העניין של הנץ הוא עשה מהפכה. אבל הוא ישב ולמד תורה, הוא נפטר בגיל 80. שנים שנים הבן אדם למד, והילדים שלו תלמידי חכמים עצומים. ילד אחד עשה את הספר שחיטת חולין, שזה ספר מפורסם עם כל התמונות שלה, זהו. כל הילדים שלו חיברו הרבה ספרים, והכל מזה שהוא הלך ללמוד תורה עם איזה חשק, היה מוכן לוותר על כל העולם, אם הוא מסוגל, כן, היה לו מעשה המעניין, כשהוא עלה בכלל לעזוב את התעשייה האווירית, כל חודש הוא היה מעביר שיחה, כל תחילת חודש, ל-50 מנהלי מחלקות. כשהוא הלך לעזוב את התעשייה האווירית, הוא גם היה צריך להעביר להם שיחה. היו שם הרבה שאמרו לו, אנחנו שמענו שאתה עוזב את התעשייה האווירית, אנחנו תגיד לנו לאן אנחנו מוכנים לחתום חוזה בלנק ל-5 שנים, אם אתה הולך לשם. אז הוא אמר, נראה, יגיד לו מי מוכן. אז מה שהוא אמר להם, אני הולך לכולל. אני הולך לכולל ללמוד תורה. והעביר ל-50 מנהלי מחלקות 3/4 שעה שיחה על, על החשיבות ועל היקרות של התורה. אני שואל אתכם, בן אדם כזה הלך בשקט. בלוויה שלו היו בקושי מניין. לא שלא באו. כמו אצל הרב שטיימן זה צל. המשטרה חטפה אותו, לקחה שלא יהיה שם אסונות, והוא נקבר ב10 אנשים הרב שטיימן. אמרו שם קדיש וזה, אבל לא היה שם נפטר. ככה קרה גם אצלו, האוטובוס התבלבל לפה ולשם, ועד שהאוטובוס הגיע, כבר היה אחרי הקבורה, ובקבורה שלו היו מניין. דבר מדהים, בן אדם כזה גדול, הנפקמינה לנו, כשהולך כזה בן אדם גדול מהעולם, זה צריך קודם ללמד אותנו על אהבת התורה העצומה לבן אדם שהיה לו כל כך הרבה. ומה היה השאלה, השאיפה הכי גדולה שלו? אם אני מסוגל להבין ולדעת תורה, אחת שאלתי מאת השם אותו אבקש. שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. דוד שהוא היה מלך, מה היה השאיפה שלו? לשבת בכולל. שבתי בבית השם. השאיפה שלו והביצוע, הוא גם קיבל אישה כזו, והקים דור ישרים מבורך, דור של תלמידי חכמים גדולים. כל הילדים שלו חיברו הרבה ספרים מאוד מאוד חשובים. והם, איזה מציאות של בן אדם. לפני הפטירה הוא כבר לא יוכל לדבר, אז הוא עשה ככה. שאלו אותו, מה אתה, אני מברך את כל הצאצאים שלי שימשיכו בדרך התורה והיראה. אבל כזה בן אדם שעוזב אותנו, זה צריך לעורר את כולם להשלים את החסר, משהו חסר היום לעולם. העולם איבד עוד אחד מגדולי הדור. שהוא רצה את הצניעות, הוא קיבל את הצניעות. לא הספיקו אפילו לשים מודעות לפני הלוויה, רק אחרי הלוויה. ומודעות קטנות, דרור בן דוד. אבל הוא היה מאוד מאוד גדול. והזכויות של הסבא, שבנה פה את הבתי כנסת מוסיוב, תראו כמה שיעורים יש פה. בלי אהבת תורה זה יכול להיות. ואבא שלו היה עשיר, וגם אבא שלו אמר, יש לי כבר כסף לחיות עד סוף החיים, אני לא צריך כלום, גם כן התיישב ללמוד. תראו איזה צאצאים יש לרבי שלמה מוסיוב. לראות מה קרה פה, יש הרבה מה לספר כמה תורה יש סביב מוסיוב, נכון או לא? הון של תורה. תראו אנשים כאילו פשוטים,
לא משמשים ברבנות, לא בשום דבר, וכמה תורה הם יכלו להביא לעולם שעל זה העולם מתקיים. הרי את השיעורים שאומרים פה במוסיוף שומעים בכל העולם. והרבה אנשים חוזרים מזה בתשובה. ולהרבה אנשים זה מיישר את השכל. אם לא היו מעוניינים לשמוע, היו נכנסים כל כך הרבה אנשים. כמה אנשים נכנסים לרב מוצפי? מה? מאות אלפים. גם לשיעור שלי, אם זה לא היה מעניין אותם, הם היו נכנסים? כמה קדושה וטהרה הוסיף הבן אדם הזה, שלמה מוצאיוב, בעולם, ותראו איך שהצאצאים שלו הולכים בדרכיו. חזון איש כותב שכל הנושא של השגת גבול, זה לא בשביל שאם אני לא אשיג גבול, אז לא יהיה לי פרנסה, אם אני לא אלחם במשיג גבול, לא יהיה לי פרנסה. אלא יש חיוב השתדלוס, ברכתיך בכל אשר תעשה, אז בתור השתדלוס מותר לו להילחם במשיג גבול. אבל גם לא סתם, קורא הוא ראשו. אי אפשר לקרוא ליהודי רשע סתם, אבל אם הוא משיג גבול, מותר לו לקרוא לו רשע. תראו מה שזה. אבל במקום אחר החזון איש כותב, שאם יש בן אדם שמישהו רוצה לפתוח לידו חנות, אז הוא עוד עוזר לו בעיצה וזה, ונותן לו את התמיכה שיפתח לידו חנות. כמה קדושה הוא מוסיף בעולם, כך כותב החזון איש, אשרם ואשרם אשרי דורו. לי היה אבא כזה. באו הרבה אנשים מהשואה, אנשים היום עומד כל הזמן בפתח החנות לראות, שהאנשים שהוא לא הכיר. הוא היה עשיר, אבל הוא לא עד כדי כך. אבל להמון המון אנשים שהוא פגש אותם, שחזרו, שאל מה אתה עושה, וזה, והיה מכניס להם 10 לירות ליד. 10 לירות היה 2.5 משכורת בתשנ"ה, תשנ"ו. אני פוגש היום הרבה בעולם שאומרים לי את השלום עליכם הראשון קיבלנו מאבא שלך. אבל בא מישהו, עומד בפתח החנות, הוא מסתכל, הוא פוגש במישהו שהוא הכיר מחוץ לארץ. הוא עסק באותו עסק שהוא עסק, אורות. הוא שואל, מתי באת? אומר, אתמול. אמר לו, נו, ומה אתה עושה לפרנסה? הוא אומר, אני עוד לא יודע. הוא אומר, יש לידי חנות ריקה, אני אזכור לך אותה. ותעסוק פה באורות גם כן, מה שעסקת בחוץ לארץ. הוא אומר, אז אני אהיה קונקורנט שלך. אתה עוסק באורות. אומר, אז לא שטויות, יהיה פה כמה חנויות לאורות, זה יהיה כמו שוק, יבואו יותר קונים, כך הוא אמר לו. ואני מוכן, הוא אמר, לתת לך סחורה בקומיסיון, וכשתמכור תשלם לי. שמעתם, הבן אדם מוכן לעשות ולהזמין את הקונקורנט שיפתח לידו חנות. והוא הלך אליו 3 פעמים לבית שלו באותו יום להתחנן אליו שהוא יפתח לידו חנות. כמה קדושה וטהרה מוסיף בן אדם כזה בעולם. אבדוי ויפה זה צל. כמובן בספר מעשה איש, שהוא שאל את החזון איש, למה הוא מכבד בעלי בתים יותר מאשר תלמידי חכמים? אז החזון איש ענה לו, א', מפני דרכי שלום, ויש כאלה בלבטים שזה מגיע להם. סיפר רב מאיר גריינמן שהכוונה הייתה על אבא שלי. איפה הוא כיבד יותר? היה לו סך הכל 2 ספרי תורה. והיה לו 3 גיסים גדולי הדור, אבא של רב ניסים, אבא של רב חיים גריינמן, ואבא של רב חיים קניבסקי, כולם התפללו איתו. ואת ההקפה הראשונה, הוא לקח עם אבא שלי. הוא היה רוקד ככה עם הספר תורה, הלוך וחזור, ספר תורה קטן, הוא רקד הלוך וחזור, ואבא היה רוקד מולו. כשאבא היה רוקד מולו בשמחת תורה, זה היה, אבא שלי היה בעננים, זה היה נראה, הוא רוקד עם החזון איש. אבל יש לך 3 גיסים גדולי הדור. איך אתה לוקח ונותן לבלבוש? אז על זה הוא ענה לו, א', מפני דרכי שלום, יש לו ספר תורה אחד, לאיזה גיס הוא ייתן קודם, וב', הוא אמר, יש בעלי בתים שזה מגיע להם.
ואכן, החזון איש הוציא ממנו דור. הרב שטרנבורג גיסי, היה לי שלושה גיסים, כולם גדולי תורה. הכל בזכות החזון איש. שהוא היה דבוק אליו. החזון איש היה מבקש אותו לפני כל חג. לא פסח, אבל ראש השנה, יום כיפור, שמחת תורה, שבועות. בחג אתה אצלי. בחג אתה בא אליי. אנחנו גרנו בתל אביב, היינו באים למלון בבקשל, זה היה לא רחוק מהחזון איש, ומשם היינו הולכים אליו. הקרבה שהחזון איש הראה לו, הוא בנה בזה בית אדיר. כל הבנים, כל הצאצאים, כולם גדולי תורה, מרביצי תורה, בעלי חסדים. אז החזון איש החליט, אבל זה לא היה בן אדם פשוט. בן אדם שיכול להתחנן שיפתחו לידו חנות. יש לו אמונה חזקה שאין אדם נוגע במה שמוכן לחברו אפילו כמלוא הנימה. בלי אמונה כזאת. טבע אדם, בני אדם והתורה מרשה. וכתוב בפלא יועץ, אבל מישהו אמר לי שזה נמצא בכלי יקר. על איזה פסוק? על איזה פסוק? לא זוכר, אני עוד אזכר. שאצל הקדוש ברוך הוא, כשאחד נלחם בשני בעסק, איך זה נראה אצלו? הוא מבקש אותו, הוא רוצה להרוג את מי שמתחרה בו. איך הקדוש ברוך הוא מסתכל על זה? על שני בנים שלו, שבן אחד בנה מקוביות משהו, איזה בניין מאוד יפה, בא הילד השני, נתן איזה בעיטה והעיף את זה. אבא, קח אותו, קח סכין ושחוט אותו, תראה מה הוא עשה לי, הוא הרס לי את הבניין. נו, אבא, ישחוט אותו. סך הכל מה הוא הרס, קוביות. הוא לא ישחוט אותו. אבל על הילד הוא מרחם. לכן אומר לילד, אתה יכול להילחם בו. בשביל להרגיע את העצבים שלו. ככה צריך להסתכל על דברים. סך הכל זה קוביות, מה זה? אז אומר את זה, הפלא יועץ, ואני לא זוכר איפה, אבל כשאמרתי את זה, מישהו הראה לי שזה מובא ממש בכלי יקר. בפרשת קדושים, אולי אני אהבת לרעך כמוך, לא זוכר. אבל זה מובא שם, פרשת קדושים, הכלי יקר הזה. אם אנחנו נסתכל על הדברים בצורה הזו, ונחשוב כך, אנחנו חייבים עכשיו הרבה הרבה להשלים, הרבה גדולים נפטרו לנו, הרבה אסונות יש. סימן שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו להתקדם. אני לא יודע, אמרתי לכם כבר, אני הבאתי הוכחה שהקדוש ברוך הוא מתערב בפוליטיקה, אמרתי לכם את זה? הרבה ממשלות נפלו על השבת. הממשלה היחידה שלא נפלה על השבת הייתה הממשלה של ברק. כולם שאלו את השאלה, ריבונו של עולם, הפלת את כל הממשלות של על שבת, למה לא הפלת את ממשלת ברק? הוא הביא משכנים והכל בשבת, והוא פגע בשבת בצורה קשה. כשעברו המשכנים, אז יצאו החילונים עם דגלונים של המדינה, ניצחנו את השבת. בסוף הוא קיבל על זה סתירה שהמשכנים האלה התקלקלו, והוא צריכים להעביר אותם עוד הפעם, וזה לא התאים לכבוד שלו, אז העבירו אותם בלילה. כך הוא אמר, אי אפשר להעביר אותם רק בשבת. ואז העבירו אותם כמו תתלך בלילה, שאף אחד לא יראה. אבל הוא קיבל סתירה הרבה יותר גדולה. הוא עשה את הסכם אוסלו. היה לו 100 הצעות אי אמון, אז עוד בני אדם לקחו ללב. 100 הצעות אי אמון, למה הוא עושה את הסכם אוסלו, למה הוא רוצה לתת את המדינה לערבים. דרך אגב, כל ראשי הממשלה שהיו אחריו גם היו מוכנים לתת את המדינה לערבים. אז למה זה לא אצל הערבים? משום שהשם עשה שהם לא ירצו לקחת. הכינו כבר את כל הגדרות, הכינו את הכל בשביל להעביר לערבים את המדינה, את החלקים שלהם. הכל מוכן. וזה לא קורה, אנחנו ממשיכים לחיות נורמלי במדינה הזאת בצורה, עליו שאני לא יודע, יהודי לא יכול ללכת ברחוב סלאח א-דין, ערבי יכול ללכת בכל מקום,
אז רגע, מי שולט פה במדינה? אנחנו היהודים לא יכולים להיות בכל מקום, מפחדים. אבל נעזוב את זה. אבל במציאות, עצם הדבר, מה שהקדוש ברוך הוא עשה, הוא הלך עשה משלם. לא היה נעים לו, 100 הצעות אי-אמון, עשה משלם. ואז אם כל העם יסכים, אז העם מסכים איתו, אז כבר אי אפשר לעשות להצעות אי-אמון. אבל הוא ידע שזה לא ילך לו. הלך והפך את זה לבחירות מחודשות לראשות הממשלה. בעצם על חשבון מי זה? על חשבון האזרח הקטן. כל הבחירות האלה שעולה 3 מיליארד לבחירות או 3.5, זה הכל על חשבון האזרח הקטן. וזה הכל רשעות וחוסר מידות של אנשים שעומדים בשלטון, שלא מוכנים להתפשר ולהתפייס, הם לא אכפת להם להכניס את כל הציבור לפעם, 3 פעמים לבחירות. זה אנושי? כמה זה רחוק מאנושיות לדעת, התורה חסה על ממונם של ישראל. זה לא על הכיס שלך, זה על הכיס של הציבור, של משלמי המיסים. איפה המצפון שלך? פה אתה גילית את הפרצוף שלך כמה שזהו. אבל אותו דבר, אותו ברק, עשה גם כן משהו דומה, הוא הלך עכשיו, הוא מחליף את זה לבחירות לראשות הממשלה, והוא יפנק את הערבים. ושלח להם המון המון כסף. שבועיים לפני הבחירות הוא שלח להם 500 מיליון דולר לפלסטינים. אני זוכר עוד את המודעות, נשק לערבים וזה וזהו. הוא קיווה שכיוון שהוא כל כך מפנק את הערבים, אז כל הערבים יבחרו בשבילו. וברגע שהערבים יבחרו בשבילו, יהיה ראש ממשלה פעם שנייה. כאשר הוא ראש ממשלה פעם שנייה, אף אחד לא יעיז למצמץ בעיניים נגדו. אז כשהוא היה בטוח שיש לו את רשות הממשלה בכיס, אז הוא הוציא את השפנים. הוא הולך לעשות מהפכה חילונית, ותחבורה ציבורית תיסה בירושלים, ויוכלו לאכול חזיר חופשי, וגרושים יוכלו להתחתן עם כהן, כהנים יוכלו להתחתן עם גרושות, והבטיח מהפכה וגם הוציא את היהודי מהתעודת זהות, אין יהודי. פעם היה לאום יהודי, אז זה הוא מחק, ועד היום זה מחוק. זה ברשות המשרד הפנים, ברשות אלישי שלו. זה לא היה בתקופה של אלישי. זה לא היה בתקופה, אז זה אני לא זוכר, ואפילו אם זה היה, אתה רואה מה הסוף של אלישי. בוא נראה, אתה רואה מה הסוף של אלישי. שהוא לא החזיר את זה. מה? אז אני לא יודע, אני לא מדבר עכשיו על אלישע, או בגלל שהוא פחדן או בשביל זה, אבל אתה רואה מה הוא אכל. אבל בוא נשים את זה בצד. עכשיו אנחנו מדברים על ברק. אז הוא הוציא את השפנים או לא הוציא? אז הקדוש ברוך הוא רצה שכולם ידעו שהוא רצה לעשות פה מהפכה חילונית, מה שרוצים היום לעשות, שרודפים את השבת. מה עשה לו הקדוש ברוך הוא? יום לפני הבחירות. מכריז המופתי המוסלמי שלפי ההלכה המוסלמית משטיינסגזוקט, לפי ההלכה המוסלמית אסור למוסלמי לבחור בראש ממשלה יהודי, והוא שבר לו את כל התוכנית. נו, אז הקדוש ברוך הוא מתערב בפוליטיקה או לא מתערב? אז אם הוא כן מתערב, אז הוא יכול לעשות עכשיו מלוך על כל העולם כולו בכמודיך. אם תתארו לכם בלילה אחד 50 אנשים שעוינים את התורה ואת הקדוש ברוך הוא, הולכים לישון במיטה שלהם בשקט, בבוקר הם לא קמים, 50 עוינים. זה היה פותח להמון אנשים את העיניים, הרבה אנשים היו חוזרים בתשובה ממשהו כזה, כן או לא? והוא לא יכול לעשות את זה, הוא יכול, אז למה הוא לא עושה? מי מפריע לו? אני אגלה לכם את הסוד. הוא יודע שבכוחנו להביא את המשיח. כמו שהוא לא גילה לנו, כשהוא קרא לנו למדבר, הוא אמר בואו למדבר, והוא לא גילה לנו שייתן לנו מלון 10 כוכבים, בכדי שיהיה לנו את הזכות של כה אמר השם, זכרתי לחסד נעורייך, ככה הוא רוצה שלנו יהיה את הזכות, הוא מפרגן לנו להיות אלה שהביאו את המשיח. אם אנחנו נרצה,
אנחנו יכולים. לכן אתם רואים זה כמו לפני המבול כבר היה מחיקה של שליש עולם. ואף על פי כן, אנשים לא שמו לב. והוא נותן להם עוד אורכה, הנה יש לכם עוד שבוע, עוד שבוע. כולם לא מתייחסים, אבל בא מבול או לא בא מבול? איך אנשים לא חושבים? היום כל העולם יכול להיחרב בשמונה דקות. מה חושבים שזה הפקר? אפשר לעשות מה שרוצים את כל השטויות? חילונים וחרדים, כולם צריכים לחזור בתשובה. ולכולם יש מה לתקן. ואם אנחנו נחזור בתשובה, זה יהיה הכי שנה, אנחנו מביאים את המשיח. והקדוש ברוך הוא נותן לנו אורכות. בחירות הראשונות הראו לנו, הנה קחו עוד אורכה. בחירות שניות, הנה יש לכם עוד אורכה. אם גנץ לא יצליח להקים ממשלה, זה עד פורים הבחירות הבאות. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הזמן להביא את המשיח. מה? מה? לא, פורים. ואחר כך המשיח, שהחזוני שומר שהקדוש ברוך הוא, יש את כל העולם בידו, אין 90% לצד אחד, תמיד 50-50, ברגע אחד הוא מזיז את ההגה לכיוון. כמו שנהג, מורה לנהיגה, יש לו ברקסים, שמהצד, ככה לקדוש ברוך הוא יש את הברקסים שלו, להבדיל. הוא לא ייתן לעולם, הוא הבטיח לנו, ועלו משים בהר ציון לשפוט את הרי סבא איתה לשם המלוכה. זה חייב לקרות, זו הבטחה נבואית. אבל הוא נותן לנו את האופציה שאנחנו נביא את המשיח. שנפתח את העיניים, שלא נסתפק במה שאנחנו עושים. דירה אתה משפץ ומשדרג, כל מה שיש לך אתה משדרג, את עצמך אתה לא משדרג, אתה נורמלי. כל אחד יכול לשדרג. תשובה, למדת שעה, תלמד עוד חצי שעה, תיתן צדקה, תעשה חסד, ואהבת לרעך כמוך. זה הרגעים האחרונים של העולם, כמה נשאר? 220 שנה פלוס. צריך להיות מלחמת גוג ומגוג וכל הקיבוץ גלויות. בואו נתעורר, בואו נעשה משהו. תראו לכם כמה שמחה יהיה לאיש, שמי ש... זה היום התחרות, משחק. יש כמה שצריכים למלאות שתתמלא השאה ובום המשיח יבוא. האחרון שימלא את השאה, כמה הוא יהיה מאושר? לא הוא הביא את המשיח? בואו נראה איך כל אחד ואחד מאיתנו יכול להיות זה שהביא את המשיח. בואו ניקח את זה טוב טוב לשכל שלנו ונלמד מזה. דבר ראשון, מה שאמרתי, לדעת שאנחנו חייבים לעשות היום הרבה מצוות למלות את החסר, במקום שכל כך הרבה צדיקים הלכו, ולראות כמה אסונות וצרות יש בעולם, ואת זה שאנחנו, הקדוש ברוך הוא נותן לנו אורכה ועוד אורכה ועוד אורכה, שאנחנו נתחזק חזק ואנחנו נביא את הגאולה במהרה, אמן. מחנניה בן הקשה, לא הרב פה. גדולי המפרשים מנסים לעשות השוואה בין נוח לאברהם אבינו. הזוהר הקדוש שואל, למה נוח לא נקרא נוח אבינו? מה יש? למה לא? מה התקלקל אצל נוח? אצל נוח כתוב את
את האלוקים התהלך נוח. לעומת זה אצל אברהם אבינו כתוב את אשר התהלכתי לפניו. מה ההבדל בין נוח לאברהם? שאלה ראשונה. בזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש מספר כשנוח יצא מהטבע, ראה כל העולם שומם. אמר בורא עולם, מה עשית בעולמך? מה עשית בעולמך? תראה, החרבת את כל העולם. מאיך עשית? אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, רועה שוטה. עכשיו אתה בוכה. כשאמרתי לך, לך, תעשה לך טבע, עצי גופר, תבנה טבע, ואתה תנצל, היית מבסוט. אני ניצל. הקדוש ברוך הוא הבטיח לי, אתה ובניך ואשתך ונשי בניך, תבוא אל הטבע. כשאמרתי לך את זה, היה העולם רגוע. כל העולם היה ברוגע. אמרתי לך את זה בצורה נעימה וטובה. היית מבין שעכשיו זה הזדמנות. בורא עולם, תציל את עולמך. אז תבכה. עכשיו כבר מאוחר. אברהם אבינו שומע רק קצת מה הולך להיות בסדום. מיד אברהם אבינו לא מוותר. נושא תפילה, מנסה את כל ההשתדלויות, מנסה את כל האמצעים. מה שאין ביד אדם להבין, שאתה בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, הקדוש ברוך הוא אולי 50 צדיקים, אולי 45, אולי 40, אולי 35, אולי 30, אולי 20. תגיד לי, אתה מדבר עם חבר שלך? זה מדבר עם בורא עולם. תנסה לדבר פעם עם מלך ככה. תגיד לו, אולי, אולי, שלוש אולי, תנסה להגיד. למלך בשר ודם, שלוש אולי. תראה אם אדם ממשיך להישאר חי. לא ממשיך, למה? מה זה? למלך אומרים אולי, אולי. ואברהם אבינו מוסר נפש. אולי מזה יצא לו איזה תקלה, יצא לו איזה מילה לא במקום. לא, לא, אבל יש אנשים, צריכים להציל אותם, צריכים לעזור להם. איך יכול להיות שאני יכול לשבת בשקט? אני צריך לנסות לעזור להם. עד מסירות נפש, עד מסירות נפש. למה? יש בן אדם צריך עזרה? אברהם אבינו נהיה אב המון גויים, בזכות זה שהוא הבין שאם יש אדם שאני צריך לעזור לו, אני אעשה את כל המאמצים. למה אברהם אבינו נלחם על סדום? זה דבר שלא מובן כל כך. בשכל שלנו, מה הבעיה? ברור עולם, אתה יכול לקחת את עזה ונתפטר ממנה. אנחנו ניתן לך אותה בשמחה. קח אותה. אנחנו לא נתפלל עליהם שינצלו. תביא צונמי ברור עולם, תיקח את כל עזה. שיהיה שקט ותשקוט הארץ 40 שנה. מישהו יצטער על זה? מישהו מאיתנו יתפלל עליהם? שיהיה להם טוב. מה יתפלל להם? תיקחו, בורא עולם, תיקחו, הכל בסדר גמור. איך אברהם אבינו מתפלל על סדום? אני אגיד לכם מה החשבון. אומר יחזקאל הנביא, כל מה שהקדוש ברוך הוא הפך את כל סדום, בעבור שלא הושיטו יד לעני ואביון. זה כל זה, זה כל הבעיות של סדום. זה הבעיות של סדום. בסדום היה כל הצרות של העולם. גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, אכזריות. הכל עשו, כל התועבת שבעולם עשו שם. הגמרא מספרת ממש דברים מבהילים לרעיון מה שהיו עושים בסדום. מה הבעיה? אבל מה אצל הקדוש ברוך הוא תופס? שכבר אין תקנה, שכבר אין אפשרות לעזור לך. שיכלת להושיט יד. ולא הושטת יד. שיכלת לעזור ולא עזרת. אברהם אבינו הוא איש חסד. אברהם אבינו אומר, בורא עולם, אולי אני אצליח לשכנע אותם כן לעזור. כן להיטיב, כן לעשות טובה. אני הרי איש חסד, אני הרי אברהם, חסד לאברהם. אני יכול לנסות, אולי לנסות.
אני לא יודע אם אני אצליח, אבל אני אנסה. בוא עולם, תשאיר אותם. לכן אברהם אבינו מתפלל עליהם, מנסה, אולי, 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 יצא מהם משהו טוב. כשבורא עולם מסרב להצעה, הפירוש הוא אין תקנה שיצא מהם משהו. כי אדם שהוא מושחת בחסד, אתה לא יכול לתקן אותו. אדם שמושחת בעריות, בעבודה זרה, בשפיכות דמים, יש אפשרות לתקן אותו. אדם מושחת בחסד, אי אפשר לתקן אותו. אי אפשר להחזיר אותו למוטב. זה איום ונורא. זה לא יכול להיות. אבל זה הנתונים מכל העולם. אתה יכול לבדוק שאנשים פושעים, הכי גדולים שיש בעולם. אתה יכול לראות רוצחים, אתה יכול לראות שודדים, אתה יכול לראות, לא יודע, כל תועבות שבעולם אנשים עושים. הם יושבים 30 שנה בכלא, הוא חוזר להיות בן אדם. בן אדם. מי מבין אלה לא חוזר להיות בן אדם? אלה שהתעללו בזקנים וכל מיני אנשים המושחתים. המושחת במידות. זה שרצח, הוא אומר, מה אתה רוצה ממני? אני... רב איתי, עצבן אותי, לא יודע מה, התעצבנתי עליו. אחרי זה נרגע, מתחרט על מה שהוא עשה. אבל ללכת להתאכזר באדם זקן ולקחת ממנו את כל הכסף שלו, תגיד לי, מאיפה אתה באת? זה שפל המדרגה, בן אדם מושחת, בשפל המדרגה. אדם כזה, הוא לא מעניין אותו. תעשה מצוות, תעשה חסדים, זה לא מדבר אליו. אז גם כשהוא יושב בודד במערכה, הוא נשאר עדיין מפלצת. כי השחיתות שבו לא נותנת לו לצאת החוצה, לא נותנת לו לצאת מזה. אני רוצה לדבר איתכם נושא, דיברנו כבר פעם, אבל ננסות עוד הפעם לתפוס נקודה מזה. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך מארצך. והוא הולך. אחרי שהוא מגיע לארץ, ויהי רעב בארץ. לא יודע מה לעשות. וירד אברהם מצרים על הגור שם, כי כבד הרעב בארץ. הגמרא לומדת מפה, שאם יש רעב בארץ, מותר לצאת לחוץ לארץ. ככה שאברהם אבינו לא עשה עבירה בזה שהוא יצא לחוץ לארץ. אברהם אבינו הולך למצרים. והיא כאשר הקריב לבוא מצרימה, והיא אומר אל שרה אשתו, תראו איך אברהם אבינו מדבר לשרה. זה איום ונורא. איננה, הנה, לשון נוכח, נע, לשון בקשה, ידעתי, אני כאילו, אני, אל תחשבי שזה פעם ראשונה, אני, יש לי ידיעה מזה במחשבה ארוכה, טווח, לא מחשבה קצרה. כי אישה יפת מראה את. אברהם אבינו נותן לה מחמאה. והיה כי יראו אותך המצרים, ואמרו אשתו זאת, והרגו אותי, ואותך יחיו. יהיה פה חוסר איזון. תראי, את תמיד תישארי בתמונה, אבל אני לא בטוח שאני יכול להישאר הלאה. אז אברהם אבינו ממשיך. אמרי, אמירה, לשון רכה, נעל, לשון בקשה, אחותי את, באחווה, למען יטב לי בעבורך. אני, אם יהיה לי טוב, הטוב הזה, את יודעת, אני, זה לא בשבילי, זה הכל בשבילך. למען יטב לי בעבורך, וחייתה נפשי בגללך. אני, החיים שלנו, החיים שלי, תצילי לי את החיים. כל המפרשים כמעט מנסים להבין את אברהם אבינו. איך יכול להיות שאברהם אבינו מתחנן על החיים שלו בפני שרה? תגידי שאת אחותי ושלום על ישראל. הוא צריך את כל הסבב הזה. כדי לחדד את זה קצת יותר, בוא נקרא את הרמב"ן. הרמב"ן לא מוותר לאף אחד. הרמב"ן פה הוא קשה מאוד, קשה מאוד. אבל השם... אבל בוא ננסה... הרמב"ן או
בוא ננסה לראות את הרמב"ן. כן? בוא ננסה לראות את הרמב"ן ביחד ולהבין מה הרמב"ן רוצה מאיתנו גם כן. מאיתנו. כי זה לשון קשה. אין רמב"ן כזה בכל התורה כולה. שהרמב"ן מדבר כל כך בתקיפות וכל כך קשה. אברהם אבינו אומר הרמב"ן, כשמחליפים לך ספר, ודע כי אברהם אבינו חטא חטא גדול בשגגה שהביא אשתו הצדקת במכשול עוון מפני פחדו פן יהרגו, והיה לו לפתוח בשם שיציל אותו ואת אשתו ואת כל אשר לו. מי ביקש בכלל ללכת למצרים? תשאר פה. למה הלכת עם אשתך? מה אתה מכניס אותה לניסיון כזה? בשביל מה אתה צריך להיכנס לכל מיני ניסיונות כאלה? כי אם הקדוש ברוך הוא אמר לך לבוא לפה, אני מוסיף את האנשך הקדוש, כי אם הקדוש ברוך הוא אמר לך לבוא לפה, אז תשאר פה. תחכה עד שהקדוש ברוך הוא יגיד לך, תצא. למה אתה הולך לבד? כי יש באלוקים כוח לעזור ולהציל. אז גם פה, כמו ששם אתה בוטח שהנה יעשו לך נס, גם פה הקדוש ברוך הוא יעשה לך נס. אם כבר אתה סומך על הנס, למה אתה צריך ללכת למצרים? תחכה שהקדוש ברוך הוא פה, ייתן לך לחם וחלב, ייתן לך מה שצריך. גם יציאתו מן הארץ שנצטווה עליה בתחילה, מפני הרעב, עוון אשר חטא, כי האלוהים ברעב יפדנו ממוות. ועל המעשה הזה, נגזר על זרעו הגלות בארץ מצרים ביד פרעו. במקום המשפט, שם הרשע והחטא. זה לא יאומן כי יסופר. הרמב"ן פה לוקח את אברהם אבינו ולא מוותר לו בקוצו של יוד. אתה היית צריך להיות עם ביטחון, אתה צריך להיות עם אמונה, אתה לא צריך לצאת למצרים, אתה לא צריך להביא את אשתך לניסיון. בשביל מה אתה צריך את כל זה? תישאר פה. לא מובן. למה זה לא מובן? הגמרא הרי לומדת פה מאברהם אבינו שמותר לצאת לחוץ לארץ כשיש רעב. אז מה הפירוש הוא? שאברהם אבינו עשה כדת וכדין. אז מה הרמב"ן רוצה מאברהם אבינו? אברהם עשה כמו ההלכה, כי הגמרא לומדת מפה את ההלכה. אז אברהם אבינו עשה מה שההלכה מחייבת. אז אברהם אבינו עשה הכל בסדר. אז זה צריך להבין, למה אברהם אבינו פה, אם כבר אתה סומך על הנס, ואם כבר אתה מפחד שיהרגו אותך, אז תשאר בארץ. מי ביקש לך ללכת לשם? זה שואל הרמב"ם. האור חיים הקדוש מוסיף עוד כמה מילים, כל אחד מוסיף לו כמה מילים לפה. אני אבל חושב שהדרך פה היא קצת שונה לגמרי. הדרך שונה לגמרי. ננסה להבין, כי הדרך הזו, אני בטוח שזה גם הרמב"ן התכוון, באמת. אבל זה מדרגה מאוד גבוהה. זה מדרגה שלא מדרגה של אדם רגיל. זה מדרגה של אברהם אבינו. החשבון הוא כזה. כולנו יודעים את הגמרא הבא במציע הנונטט, שאין ברכה שרויה, אלא בעבור אשתו, ויהיה ברכה. אדם, עתירו נשייכו, כי איך תדיטטרו, אם אתה רוצה לכבד, להיות עשיר, אז תכבד את האישה. אז הברכה באה דרך האישה, לאדם. וזה, ויתנו לי מתנות, זה, ויהיה ברכה, אני יהיה לי הרבה דברים טובים, ייטב לי בעבורך. זה, כל זה טוב מאוד. אבל היסוד העצום שיש פה, זה שאם אדם הולך בהבנה של אין עוד מלבדו, אין אף אחד בעולם שיכול להציק לך. אין אף אחד בעולם שיכול לקחת לך מה ששלך.
היה שתי גדולי עולם בשואה שניצלו מהשואה. היו עוד הרבה גדולים, אבל שניהם ניצלו בצורה ממש קיצונית ביותר, בלעית ביותר. הרב מבריסק, עליו השלום. למה אני אומר הרב מבריסק והאדמור מבלז? רבי אהרון מבלז. שניהם היו צדיקי העולם, והגרמנים חיפשו אותם. זה היה יותר בעיה. זה לא, רבנים אחרים עוד חיפשו, לא רציניים. פה הם עשו את כל המאמץ לתפוס אותם. והם ברחו להם מתחת לאף, מה שזה נקרא. אין, לא, לא תצליח לראות אותי. לא תצליח לתפוס אותי. והם הצליחו על הפעם וחמתם לברוח. זה היה משהו פלאי פלאים. אנשים מסרו נפש בשבילהם. אבל זה היה העולם. שאלו פעם את הרב מבריסק, תגיד, איך באמת ניצלת? זה לא יכול להיות. זה נגד הטבע, נגד המציאות. זה לא כמו היום, אתה יכול לברוח יותר בקלות מאשר פעם. זה פעם, זה מסובך מדי לברוח. איך הצלחת באמת לברוח? ואז הוא אמר, שרב חיים וולוז'ין כותב בנפש החיים, סגולה, שאף אחד בעולם לא יכול לשלוט עליך, אם אתה מכוון את המילים, אין עוד מלבדו, שרק אתה, הקדוש ברוך הוא, עושה עשה ויעשה את כל המעשים. אין אחר בלתך. רק אם אתה הולך עם זה, ובכל האמונה שלך, בכל הביטחון שלך, אתה תופס את זה, אף אחד בעולם לא יכול להציק לך. אברהם אבינו רוצה ללמד את שרה פרק באמונה, פרק בביטחון. נכון שיש לנו ניסיון עכשיו של רעב פה, ונכון שוודאי שאם נעמוד פה, ודאי שהקדוש ברוך הוא יושיע אותנו ויעזור לנו. אבל אם אני לפי ההלכה מחויב לעזוב פה, אז אני כרגע לא סומך על הנס. אני הולך למצרים. הרי שמה יהיה לי עוד בעיה, שמה אני צריך להיות במידת ביטחון, עם מידת אמונה. פה אני אסור לי להישאר, ההלכה אומרת לי אתה צריך לצאת, אז אני עושה מה שההלכה מחייבת. הרי יהיה לי ניסיון שמה, גם פה יש לי ניסיון. אז אני צריך לצאת. לכן בשביל אברהם אבינו זה לא היה חטא. אלא אברהם אבינו לקח את עצמו בתור ניסיון. ולכן אברהם אבינו מדבר לשרה. ועכשיו הוא מדבר. הננה, ידעתי, שאיפת מראית, הכל הוא מחמילה, הכל הוא מדבר איתה בלשון רכה, הכל בלשון כבוד. בשביל מה אברהם אבינו עושה את כל זה? אברהם אבינו מגלה סוד לשרה. תשמעי טוב שרה. והיה, וכל עוד שאנחנו נהיה באהבה ואחווה ושלום ורעות, הקדוש ברוך הוא יהיה איתנו. הקדוש ברוך הוא לא משרה את השכינה בינינו. כשהקדוש ברוך הוא יהיה איתנו, אף אחד לא יכול להציק לנו. אדרבה, יהיה לנו ברכה, יהיה איתב לי בעבורך, הייתה נפשי בגללך. אבל ברגע שיהיה פירוד בינינו, אם ייכנס פירוד בינינו, אז השכינה תסתלק מאיתנו, רק אני יראת אלוקים במקום הזה, והרגוני. אומר רבי רוחם, בוא ננסה רק לדמיין לעצמנו דמיון. דמיון. אתה הולך לפגישה עם שר החוץ באמריקה, ביפן, לא משנה איפה. ואתה אומר לו, תשמע, אני מפחד לבוא לפה. למה אני מפחד? כי אין פה יראת שמיים. אתה חושב שהוא יבין מה אתה מדבר? הוא לא יבין מה אתה רוצה ממנו. כשאתה אומר לאבי מלך יראת שמיים, אבי מלך מבין מה זה יראת שמיים. הוא יודע על מה מדובר. פרעה מבין מה זה יראת שמיים. אנחנו חושבים שהם היו אנשים טיפשים, אנשים לא משכילים, לא מבינים עניין. מבינים טוב מאוד. מבינים טוב מאוד. איך אברהם, איך הוא ידע? הרי אחרי זה הוא אומר לו, אברהם אבינו, איך אתה? ויקרא פרעה לאברהם ויאמר, מה זאת עשית לי? למה לא הגעת לי? כי אשתך היא. כולם שואלים, מאיפה אבי מלך ידע שפרעה ידע שאשתו? מאיפה פרעה ידע שאשתו? אומר הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, וינגע השם את פרעה נגעים גדולים. מה נגע אותם? במכת רעתן. אמר, או, הקדוש ברוך הוא נותן לי עונש. אם הקדוש ברוך הוא נותן עונש, מידה כנגד מידה. אם העונש הוא בא בדרך כזאת, הפירוש הוא יש פה בעיה עם אשת איש. חולי של האיברים. אז זה, אם הקדוש ברוך הוא נותן לאדם
מידה כנגד מידה, או יש פה כנראה בעיה. אז אני מבין שיש פה בעיה עם האישה הזאת שהבאתי אתמול בלילה לבית. או. פרעה מבין מידה כנגד מידה. הוא לא שוטה שבעולם כמו שאנחנו מחשבים, זה פרעה, תגיד פרעה, מה אכפת לך? לא פרעה, השכל עובד, חוכמה בגויים תאמין. אז למה היגל לא הגעת לי? למה אתה לא אומר לי? אז הוא אומר לו, אומר לו, תשמע מה אני אגיד לך, אתה צודק, אבל יש פה בעיה עם כל הציבור. אבל אם אנחנו הולכים לאברהם אבינו, אברהם אבינו מנסה לשכנע את שרה, שאם אנחנו נשאר באהבה ואחווה, תדעי לך, זה מה שיציל אותנו. ולכן הוא מדבר איתה, עם רינה, אחותי את, הכל באחווה, הכל בטובה, הכל שלא נפריד בינינו. את שיוויתי השם לנגדי תמיד. שהקדוש ברוך הוא יישאר איתנו. מה אברהם אבינו מפחד? ולמה באמת צריך לפחד? הרי זה שרה אימנו, מה הבעיה? כתוב בפסוק, ויראו אותה שרי פרעה, ויהללו אותה אל פרעה. מזה אברהם אבינו פחד. כשאדם נותן לשני מילה של כבוד, יהיה מי שיהיה, אתה מתנמס. מתנמס, אין, מה אתה תעשה? זה בן אדם. אם ראש הממשלה פעם נטפח לך ככה על הכתף, איך תרגיש? אתה תספר לכולם, תשמע, ראש הממשלה היה לידי, נתן לי טפיחה על הכתף. אפילו שמי הוא? מי הוא? נו, נתן לך טפיחה על הכתף, נו, אז מה? האדם מרגיש מזה מעלה. אתה לא יכול להתכחש לזה, ואתה לא יכול להגיד שאני לא מרגיש שום הנאה מזה. איך סיפר לנו איזה רב אחד בבית כנסת לפני שבועיים? אמר, היה להם חתונה במשפחה, וראש הממשלה של פעם בא אל החתונה. איזה ראש ממשלה אחד? לא חייב להזכיר כל אחד. והוא אומר לי, אנשים טיפסו על הכיסאות ועל ה... זה יקר לראות אותו. איי, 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 איי. למה בן אדם מחפש? כי אני מרגיש כבוד, אני ראיתי את ראש הממשלה. בשביל בן אדם זה כבוד גדול. שרה אימנו הולכת לבית של פרעה. אתה יודע מה זה בית של פרעה? אתה יודע מה זה בית של פרעה? אתה יודע מה זה ארמון מלכים? מישהו פה היה פעם בבית של ארמון של מלכים? אתה יודע מה זה בכלל? אתה נכנס לשם, אתה כולך מסונבר? אתה יודע מה זה נברשות זהב? אתה יודע מה זה יעלומים? אתה יודע מה זה שטיחים? אני ראיתי פעם, אני הייתי בבית כזה. כיסאות של זהב, כיסאות של זהב. אתה יושב כיסא זהב שלם. לא אומר אופת ככה, כיסא זהב. אתה יודע מה שאתה מרגיש? השכל שלך, אתה לא עובד בכלל. הראש לא עובד, אתה כבר לא יודע על מה להסתכל, על מה לא. מרוב שאתה מבולבל. למה? בן אדם לא מבין מה הולך. מה זה פה? אתה מסתכל עוד דבר ועוד מפליא אותך, וזה הכל נוצץ, והכל מבריק, והכל בכבוד, ומדברים איתך הכל בצורה, פשי, כבוד מלכים. מה זה זה? לא, אני הייתי פעם בטורקיה, אז אמרו לי, בוא תראה, יש ארמונות של מלכים שם. מה, של אנשים, זה, כל בית שווה 100 מיליון. 100 מיליון דולר, לא 100 מיליון שקל. כל בית שווה שם. זה, יש בתים מיוחדים כאלה. אז מישהו אמר לי, בוא, אני אראה לך פעם בית ככה, שלא ראית מימיך. לא, הבנתי, אמרתי בית, אתה עוד תיכנס, תראה בית. זה לא בית, זה ארמון כזה. ואסוכה לצלם, ואסוכה לזוז, ואל תיגע בשום דבר. הכל נותנים לך הוראות, קודם כל, בטיחות בפנים, אז תיכנס, קחתי. אני אומר לך, הנשימה שלך כמעט מפסיקה לנשום. ואתה בסך הכל בן אדם, וזה לא שלך. אתה יודע שאתה מסתובב 5 דקות ויוצא החוצה. אם באים אומרים לך עכשיו, זה שלך. אתה יודע מה זה? אתה מבין מה הבן אדם עובר? אז גם אם אתה שרה אימנו, גם אם אתה בשיא המדרגה ובשיא המעלה, זה לא עושה לבן אדם משהו? בטח שזה עושה. מזה אברהם אבינו פה. אברהם אבינו מדבר לשרה אימנו, שרה תדעי, את עוד מעט הולכת למצרים, אין שום בעיה, תגיעי לבית של פרעה, ותיכנסי לארמון המלוכה. וזה מסנבר. ובראש יש חשבון. הראש עובד. תשמע, מה יותר עדיף להיות עם האברך כולל הזה אברהם אבינו? או בארמון המלוכה, ואני מלכה פה. אז נכון ששרה אימנו לחשודה על זה, אבל שביב, שביב קטן של מחשבה.
שתראה, העולם פה נהנה. טוב, הכל פה העולם, כיף. זה היה עושה פירוד בין אברהם לשרה. זה היה מפריד את היוד והקי, את החוכמה ואת הבינה, מה שהעולם קוראים לזה. והקדוש ברוך הוא היה מסתלק מהם, ואברהם אבינו לא היה לו אפשרות לחיות. כי השכינה הסתלקה, אין. בא הקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו מלמד את שרה אמנו, אמרינה אחותי את למען ייטב לי בעבורך. לכן הוא גם נותן למחמאה דווקא פה. כי גם הם התחילו, ויראו אותה שרה פרעה, ויעללו אותה אל פרעה גם. תראה איזה אישה יפה. אבל יש כבר מישהו קודם שהקדים אותם, אברהם. הוא כבר אמר לה קודם. איי, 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 זה העולם. זה העולם. היה פה הגאון רבי אליעזר בן דוד, זכר צדיק לברכה. פה, הוא היה נותן דרשות פה. ויום אחד הזדמן לי גם להיות פה, ואני שמעתי אותו, הייתי צעיר לימים, אבל שמעתי אותו. הוא היה איש קדוש השם, הוא היה איש קדוש. השכל שלו ישר. והוא אמר משפט, תשמעו משפט. אני ממנו למדתי את המשפט הזה, אבל זה משפט. אז הוא אמר, האישה הולכת בבית כמו סמרטוט. הבעל בבית לעולם אף פעם לא יגיד לה מילה טובה, כי מה אני אגיד לסמרטוט, אני אגיד משהו טוב? ממי האישה שומעת מילה טובה? מהירקן. מהבעל מקולת. מהנהג מונית, מהנהג אוטובוס. אבל ממי צריך לשמוע את זה? ממך. מה אתה עושה? אתה אומר, מה אני צריך? אני בעלה, בשביל מה אני צריך להגיד לה כמה מילים טובות? לא נכון. הרקע שאדם צריך לחיות, זה איפה הוא מכניס את הקדוש ברוך הוא בתוך הבית. אתה נותן את המחשבה, לא הצד השני חס ושלום נותן את המחשבה, הוא עושה פירוד, אתה צריך לעשות את האחדות. זה אברהם אבינו מלמד אותנו, גם אם אחר כך יעללו אותה וישפחו אותה ויקחו אותה להמון מלאכים ויהיה לה כל טוב והכל מצוין והכל נראה בסדר גמור, אבל כבר יש מישהו קודם שעשה אותה כלי, יש כבר מישהו קודם שכבר החמילה, שכבר אמר לה, אז המחמאה אחר השנייה כבר לא שווה אגורה. כבר זה לא מדבר אליה. כי אתה היית הראשון. כי יש כבר מישהו שבראש מונח כבר בפנים. אני לא צריכה את הצד השני. היא לא שומעת את הצד השני. או אתה לא שומע את הצד השני. כי כבר מישהו אמר לך את המילה הטובה לך. זה העבודה של אברהם אבינו. אם אנחנו כנים עם הפירוש הזה, אז הרמב"ן הוא מתוק מדבש. הרמב"ן אומר, תראה, הניסיון הזה להעמיד את שרה אימנו ביחד במצרים, זה קשה מאוד. זה יותר קל לחיות פה ברעב. פה אתה הולך לניסיון קשה מאוד. איך אתה מסוגל? מי אמר שתתמודד עם זה? למה אתה מכניס את שרה אימנו לניסיון קשה מאוד שלא בטוח שהיא תצליח לעמוד בו? אבל אברהם אבינו בצדקותו ובחסידותו מבין שכן אפשר לעמוד בניסיון. ולכן הוא הולך, ולכן הוא הצליח לעמוד בניסיון. ולכן לא נגרע מזה תקלה, אדרבה, נהיה לו מזה טובה. הפוך, נתנו לו מתנות, לאברהם היטיב בעבורה, והיה לו צאן, בקר, חמורים, עבדים, שפחות, אתונות, גמלים, הכל. קיבל הכל. זה העבודה שלה. העבודה שלנו זה איך אתה עושה חסד, לא רק עם הבריות. אברהם אבינו עושה חסד. אתה עושה חסד בבית. תראו שעד עכשיו הקדוש ברוך הוא לא מספר על אברהם אבינו בתורה, לא מספרים על אברהם אבינו שהוא איש חסד. קודם כל הוא היה איש חסד בבית. אחר כך נגיע לפרשת וירא, נשמע שהוא מכניס אורחים, ועושה חסד עם האנשים. זה אחר כך. קודם כל, הוא עושה חסד בבית. כי עוכר שערו אכזרי. וגומל נפשו איש חסד. אדם את הבית שלו לא רוצה לתת, לא רוצה לעזור, לא מוותר כלום. עומד ככה.
אם זה אנשים מבחוץ, אתה תראה אותו מחייך, תראה אותו מדבר יפה, תראה אותו פתאום איזה נימוסי, פשי, איך הוא נראה. תגיע הביתה. אכזרי. לא מרחם כלום, לא מוותר כלום, לא רוצה כלום, שום דבר, לא ייתן שום דבר. מה קרה? מה קרה? אוכר שאירוע אכזרי, ואז בן אמה אומר, אני איש חסד. אני הכרתי פעם יהודי כזה. היה מחלק עשרות או מאות משפחות. לבנים שלו, קמצוץ לא נותן. זה נורמל. הראיתי לו פעם רמב"ן באיוב. פעם הוא בא, יושב בשיעור. אמרתי לו, אני רוצה לדבר איתכם. בוא נראה לך רמב"ן, הקדמה לאיוב. אומר הרמב"ן, אם אדם עושה חסד עם כל העולם כולו, לא עושה חסד עם המשפחה שלו. הקדוש ברוך הוא לא יזכור לו שום מאומה מכל החסד שהוא עשה. אתה יודע מה זה? אמרתי לו, אתה יודע מה כתוב פה? בא הרמב"ן אומר לך, פסק הלכה. תבוא לשמיים, תגיד, אני עשיתי חסד. נתת, באמת נתן, עשה. ולא יזכרו לך מאומה מכל החסד שעשית. אם הוא לא עשה חסד עם המשפחה שלו. אתה לא מפחד מזה? לא מפחד. אחרי זה חזר בתשובה אולי קצת, לא יודע. קיבל אלם מזה. מה, לא, שום דבר, לא יזכרו לך. זה פסק הלכה. אם אתה לא מאמין, לא מאמין, מה אני אעשה לך? תעשה מה שאתה רוצה. אבל אם אתה מאמין אמונה שלמה שאתה לא מקבל שום דבר מכל מה שאתה עושה, לא חבל לך להמשיך לעשות? סתם מה אתה עושה חינם? סתם. אדם חכם לומד איפה אני עושה, איך אני מקרב את השכינה, איך אני מכניס את השכינה לתוך הבית שלי. נוח היה נוח חכם אחרי שנהיה כל המבול, אני יושב בוכה. אתה תהיה כמו אברהם אבינו, חכם לפני. לפני שעושים את זה, אם אני יכול לעזור, אם אני יכול להציל, אם אני יכול לעזור, אני פה. איפה זה מדבר אלינו? בוא נדבר קצת אלינו. עד עכשיו זה כתוב בפרשה, אבל בוא נדבר אלינו קצת. אנחנו, יש לנו מצוות עשה מן התורה, לא כתובה בתורה, אבל זה מצוות עשה מן התורה, כנראה שזה מצווה הכי חשובה בכל התורה כולה. לכן כולם מהדרים לקיים אותה, זה לריב ביום שישי. זה חובת היום. איך אפשר לעבור ביום שישי בלי לריב? אז אם כולם מקיימים את זה בעידור ובצורה הכי טובה שיש, כנראה שזה המצווה הכי חשובה שיש. אבל למה אתה חכם לפני? למה אתה חכם אחרי? הוא רב, נהיה בלגן, הולך לבית כנסת, חוזר, פרצוף עקום, עכשיו הוא צריך לרדת מהעץ שהוא טיפס עליו. הוא לא יודע איך לעשות את זה, אז הוא זורק מפה מילה. סליחה, לא התכוונתי, כן התכוונתי, כן אמרתי, לא אמרתי. למה אתה צריך כל פעם לעשות מריבה, ואחר כך לנסות איך אני פותר אותה? אולי אל תעשה מריבה. אולי תגיע הביתה ביום שישי, ותלמד לשתוק קצת, לשתוק. בוא ננסה, כמה שעות טובות, שקט. לא מדבר, לא מעיר כלום. בוא אני אספר לכם מה קורה בבית רגיל, ממוצע, אולי אני קצת מדבר מי... בוא נתחיל. בן אדם נכנס הביתה. אני בא הביתה. רק אני בא הביתה, מתחילים לשטוף את הבית. מה, אתם לא מבינים שאני בא? אני, הגביר של השכונה, אני בא. מה, אתם... אז מה אתה רוצה? אז תחכה 5 דקות, ישטפו את הבית, תגמרו לשטוף. אז עושים את זה בדיוק בכוונה כשאתה בא. אולי זה לא בדיוק כשאתה בא? אולי זה בדיוק כשהיצר הרע לוקח את כל הכוח שלו ואומר לה, עכשיו צריך לשטוף את הבית? וזה מסכנה, זה לא היא. כך כתוב בזוהר הקדוש. בזוהר הקדוש כתוב שליצר הרע יש כוח להפתות את האישה לעשות עכשיו, עכשיו. כדי שאתה תכעס. ואתה בא הביתה ואתה אומר, למה עכשיו? היא מסכנה, מה אתה רוצה? לכן אתם לא יכולים להבין, אין שום היגיון בזה. מגיע 3 שעה לפני כניסת שבת, ופתאום האישה מתחילה להכין. ואתה אומר, מה אתה עושה עכשיו? פשטדה? מה פשטדה עכשיו? עכשיו פשטדה? מה, בשיא הלחץ פשטדה? מה קרה לך? עוגה? מה, צריך עוגה? לא עכשיו, תכיני ביום 5, מה עכשיו? עכשיו. היא מסכנה, היא בלי שליטה. זה לא היא. מה אתה רוצה ממנה? זה לא היא.
אם אתה מבין שזה לא היא, ואתה מבין שזה ניסיון בשבילך, אז מה אתה עושה? לך תתקלח, תישן, לא יודע מה שאתה עושה, אז אל תריב, תהיה חכם. מגיע הדלקת נרות, כל הבית כבר מסודר, נכון? הכל מסודר כבר. אין משהו אחר, הדלקת נרות זה סטופ, אמרנו כל הר. מה אתה הולך עושה? רב על המקלחות, רב על זה, רב על זה, למה מכינים, למה לא מכינים, למה? הכל למה, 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 כל היום שישי ככה. תשתוק, תנסה פעם אחת לשתוק עד ארבע, עד כניסת שבת. הבית מתנהל אותו דבר, הכל יהיה אותו דבר, כל החיים ימשיכו כסדרן, שום דבר לא ישתנה, הכל נשאר אותו דבר. אז רגע, אז למה צעקתי? למה רבתי? מה הרווחתי בכל מה שעשיתי? אתה תהיה חכם לפני, לא חכם אחרי. פעם רבנו, פעמיים רבנו, שלוש פעמים רבנו, אבל בוא תסתכל פעם, נו, אתה ממשיך הלאה את החיים רגיל. במקום שתהיה חכם להבין, רגע, ואם אני אכנס הביתה עכשיו, הכל רגוע, הכל טוב, בסדר. אמרו לך איזה מילה שיכולה אולי להכעיס אותך. תעלי מים. תעלי מים, תשתוק, תשתוק. איך המשגיח היה אומר? ביום שישי כמעט אסור להגיד את המילה למה. אל תגיד למה. למה עשית ככה? למה זה ככה? למה לא קנית? למה לא הכנת? למה לא אוהבת? למה לא באת? למה עכשיו? למה אחר כך? למה לא התקלחת? למה אתם לא מתקלחים? 10 שאלות, למה, למה, למה? אם תשימו לב כמה למה יש לנו יותר מדי למה. למה אתם חושבים? אל תגיד למה. אין למה. למה יאמרו הגויים? אדם לומד את החיים, לומד את החיים. נוח לא הבין להשכיל להתפלל קודם. לפקוד קודם. אתה בוכה אחרי, אתה מפסיד את החיים. לכן נוח לא נקרא נוח אבינו. זה איום ונורא. הכל טוב ויפה, הכל טוב ויפה. אבל אם אתה מקבל את העוצמה לפני, אם אתה מבין שאתה, אני התהלכתי, לא, נוח היה את האלוקים התהלך נוח. היית צריך לסחוב אותו. היית צריך לגרור אותו. את אברהם אבינו לא היה צריך לגרור, את אשר התהלכתי לפניו, אני הולך לבד. הקדוש ברוך הוא נותן לאברהם אבינו ניסיון, ודאי נותן לו ניסיון. נותן לנוח גם כן ניסיון. בוא הנה תראה, הנה אני נותן לך תבנה, תבא, אתה, אשתך, בניך, הכל אתה ניצל. נוח שומע, אני ניצל? שלום עליי נפשי, הכל טוב ויפה. בונה 120 שנה תבא. כולם שואלים גם כן, מה הבעיה, מה אתה רוצה? כתוב שנוח הוכיח את דורו וניסה להגיד להם ואמר להם, תשמעו לכם מבול והכל טוב ויפה. יש שתי בעיות בכל מה שעשה נוח. שתי בעיות חינוכיות אנחנו קוראים לזה. אתה נוח, היית נוח. הרי היית נוח לעולם. למה כשאמרת להם מוסר, לא היית נוח? למה הפחדת אותם כל פעם? למה אמרת להם, יהיה מבול, יפול עליכם, מבול, יפול, לא תהיה לך. מה אתה מפחיד אותם? למה אתה מפחיד אותם? למה לא תגיד, בוא תהיה יותר טוב, בוא תעשה יותר מצוות, בוא תעשה חסד, בוא אל תהפוך את הבריאה, בוא תהיה יותר איש טוב יותר. למה לדבר שלילי? תדבר חיובי. חשבון אחד. חשבון שני, עובר 10 שנים, 20 שנה, אתה מוכיח את הדור. אחד אתה לא מחזיר בתשובה. אחד לא שב מדרכו הרעה. יא חביבי, תשנה את התקליט שלך. לא. אני בעוונות הערבים אוהב לתת קצת מוסר לפעמים. אני לא מדבר מוסר, אבל השם ישמור לי, עזור לי, אני משתדל בכל עוז את העצמות. לא לדבר מוסר. לדבר מוסר זה קשה מאוד. המשגיח היה אומר אף פעם, לא לדבר מוסר, זה קשה לדבר מוסר. מוסר זה חודר חדרי בטן קצת. זה קשה, אנשים לא, גם לא יהיה להם כוח סבל לשמוע. אני מדבר חוכמת המוסר זה משהו אחר לגמרי. חוכמת המוסר זה אני מדבר לשכל. תהיה יותר רגיוני, תהיה יותר בריא בשכלך, בריא בנפשך, תעשה דברים יותר טובים. כן, אבל לתת מוסר זה קשה מאוד. הוא אומר, אבל בן אדם 10 שנים, 20 שנה נותן מוסר. מה, אתה לא לומד, זה לא הולך. אני יש לי בית כנסת, אני מדבר מדי פעם. בין מנחל הערבית, ליל שבת. 10 דקות, אומרים לך, תדבר 10 דקות, לפעמים אומרים לך, תדבר 7 דקות, 12 דקות, לא יודע מתי זה, לפי מי זה הולך. אבל בסדר, 7 דקות, 12 דקות, צריך להיות עם השעון, גרפצ'י, סתם.
אז אני קמתי, אמרתי, אני רוצה לדבר. אבל אני רוצה לדבר בשביל כל הרבנים שמדברים כל השנה. לא בשבילי, בשביל כל הרבנים שדברים. מה יש לך בכל הרבנים? בואו נגיד לכם, יש לכם 10 דקות לדבר. יא חביבי, אם אתה מצליח ב-10 דקות האלה לדבר, ואתה משכנע את כולם שמה שדיברת, הם ידברו בבית גם כן בליל שבת, תדבר פה. אם לא, אוי ואבוי לך אם תדבר. יש לך פה 100 איש, כולם שומעים אותך, כולם מקשיבים לך. אם אתה רוצה לקחת דרשה ולתת קושיה טובה ותירוץ טוב ולהגיד דרשה כמו שצריך, תכין, שב בבית שעתיים שלוש, תפתח כמה ספרים טובים, תראה, יצא לך איזה רעיון טוב, איזה הברקה טובה, איזה חשבון טוב, תגיד קושיה טובה, תגיד עוד קושיה, תגיד תירוץ טוב, כולם נהנים מזה, אין אף אחד בעולם שיברח מזה. אין אחד כזה. אבל אם אתה מדבר 10 דקות, בבקשה, וילך לך נוח, וקורא את הרש"י, וממשיך לקרוא עוד הפעם את הפרשה, ומרדים את כולם, ונגמר הדרשה, והכל טוב, ומספר איזה סיפור יפה שלא היה ולא נברא מהעולמים, אין בעיה, שום בעיה, הכל טוב ויפה, מצוין. אבל חביבי, אתה לא הראוי לדבר לציבור. אתה לא צריך לפחד מזה. אני לא אחראי, אני לא רוצה לקחת אחריות עליי. אדם צריך ללמוד. נוח, אם אתה יודע שאתה נותן מוסר 10 שנים, 20 שנה, וזה לא הולך, אז אולי תשנה פאזה, אבל אתה 120 שנה מדבר ולא הולך לך, ואתה נשאר אותו דבר. איך יכול להיות? אתה חייב לשנות, לא שינית. אוי ואבוי, אתה לא נוח אבינו. אברהם אבינו מנסה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תלך לפה. לא הולך. אני מתחתן, אין לו ילדים, בואי נע, אני לא מסתדר לכלום. בור העולם, אבל אתה איתי, הכל בסדר. בור העולם, אתה איתי, אז הכל בסדר. אם אני יודע שבור העולם הולך איתי, אני אין לי בעיה, אני ממשיך הלאה. אבל אני יודע שאני פועל, שאני עובד, שאני עושה, אני לא נשאר לבד. הנה, שרה מגיירת את הנשים, אברהם מגיירת הנשים, הנה, אתה רואה עוד אחד, עוד אחד, הנה, אפילו לוט. הצלחתי להחזיר אותו בתשובה, אני מתקלקל קצת אחרי זה, אבל יש לי פעילות. אני עושה משהו, אני לא נשאר או שוקט על השמרים. אני חייב להיות פעיל, התורה היא אש. אש לא יושבת בשקט. אדם חכם, כל מקום שאתה נמצא, איפה אתה מרבה כבוד שמיים? איפה אתה משרה את השכינה בתוך הבית שלך? איך אתה נותן את ההשראה מלמעלה למטה, אליך? זה המשימה, זה התפקיד שלנו. השם יעזור לנו, שנוכל מזה להתגדל, להתרומם, איך להשרות את השכינה בתוך הבית שלנו. איך הקדוש ברוך הוא ילך איתנו, אין עוד מלבדו, ממש אין עוד מלבדו, כמו שאברהם אבינו. התנהג, בזה הקדוש ברוך הוא מרוויח, והיה ברכה. בזה הקדוש ברוך הוא מרוויח, שלאברהם אבינו היטיב בעבורה, לאברהם אבינו הקדוש ברוך הוא, למען היטב לי בעבורך, חייתה נפשי בגללך. לא חיים גשמיים, חיים גשמיים, אז אדם חי, נו, אתה חתיכת בשר הולך. זה לא הבעיה של הבן אדם. אבל אדם סס ושמח בתוך תוכו. אדם חי בתוך תוכו. חיים אמיתיים, חיים טובים. אדם חי, אני חי, נו, זה, יש הרבה אנשים חיים. אבל אדם חי, סס ושמח. טוב לו החיים, טוב לו החיים. נהנה מהחיים, למה? כשבחו איתו. זה אתה משרה את השכינה בתוך הבית, הוא נהנה. הבית שלו נהנה, החיים שלו נראים טובים. זה העבודה שאפשר ללמוד מאברהם אבינו, והיה זה שכרנו שנלך בדרכו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן יש אמר רבה מברך לעולם לעלמי עלמיה ידברך יש לברך אמן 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 אמן